ערב טוב ושלום רב. נושא ההרצאה שלנו הערב, סוד אותיות לשון הקודש. נושא שבמבט שטחי נראה מה כבר יש לדבר על אותיות, בעוד שלאמיתו של דבר, כאשר חודרים לעומק הפנימיות של האותיות בלשון הקודש, מתברר שהם בבחינת מים שאין להם סוף. ניתן להעמיק, להרחיב, להקדיש חיים כדי לחקור את הנושא ועדיין לא למצות את הדברים כפי שנטעם בעזרת השם יחד הערב. בתחילה אומרים חכמי הקבלה, ברא הקדוש ברוך הוא את האותיות. לפני שברא את העולם, ברא את האותיות. בכל אות הפנים כוח רוחני שונה. אומרים חכמי הקבלה, בזה תבין את הכתוב בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בראשית ברא אלוקים פסיק את. מה הוא ברא בתחילה? מאלף עד תו. זה את. בראשית ברא אלוקים את. ברא את האותיות. זה מאלף עד תו. אחר כך השתמש באותיות האלה כדי לברוא את הבריאה כולה. ובספר יצירה, ספר שמיוחס לאברהם אבינו, נחשב הספר העתיק ביותר בעם ישראל, מבואר שיש 3 אורות שזורמים בכל אות ואות, כל אור ואור במסלול שונה. אנרגיות במונחים מודרניים. והאות יוצרת מציאות. משום כך, כשברא הקדוש ברוך הוא את העולם ואמר, יהי אור, איך נוצר האור? הכוח הרוחני שטמון באות א', הכוח הרוחני שטמון באות ו', והכוח הרוחני שטמון באות ר', התאחדו 3 הכוחות האלה, והתוצאה יצירה של אור. אנחנו נצטט כאן מהמשנה הראשונה בספר יצירה, פרק א', משנה א', ב32 נתיבות, פליאות חוכמה, 32 נתיבות, מסלולים. הרמב"ן מסביר שהכוונה ל22 האותיות פלוס 10 ספירות, זה הלב נתיבות. 32 נתיבות, פליאות חוכמה וכו'. הוא ברא את עולמו ב3 ספירים, ספיר מלשון אור. ברא את עולמו ב3 ספירים, בספר וספר וסיפור. אבל הביאור הוא כך, בספר זה למעשה צורת כתיבת האות. ספר זה לשון כתיבה, הכוונה לצורת האות. ספר, לשון מספר, כלומר גימטריה. וסיפור, אמירה, הגייה, כלומר צורת הגיית האות. זה למעשה היסוד והתשתית כשהולכים לבדוק את סוד האותיות. הרי בכל אות ואות צריך לבדוק את 3 המסלולים האלה, צורת האות, הגימטריה ואופן הגיית האות. מי שניחון קצת ברגש הרי מרגיש על האותיות בלשון הקודש. אחת הסיבות שנקראות האותיות האלה נקראות אותיות אשוריות, אומרת הגמרא, מכיוון שמאשרות. מה זה מאשרות את האדם? גם מלשון אישור וגם לשון שמחה. כשהאדם רואה את אותיות לשון הקודש, בפרט אם הוא עומד על טיבן, הרי הן משמחות. יש גם מילים שניתן להרגיש, למשל המילה עץ, איך כותבים אותה? באותיות לשון הקודש, האותיות העבריות, כן, לכתב ספר תורה. כל אדם מרגיש שבקלות רואים כאן את צורת העץ. כן, יש לנו כאן גזע עם קצת חיבור קטן עם ענפים. המילה אש, המילה אש, כאשר כותבים אותה בלשון הקודש, הרי קל מאוד לעצב, אין כאן גג למעלה. רואים בקלות את השלהבות שעולות ומתמרות למעלה. כך יש הרבה מילים בלשון הקודש שמרגישים בהם כיצד האותיות עצמן מבטאות את מהותן, וזה עוד לפני שלמדנו את סוד האותיות עצמן.